לדעתי זה אחד הפאנלים היותר חשובים בתחום של ההתחדשות העירונית. אחרי שעברנו את מסכת התכנון, עברנו ועדה מקומית בתמ"א 38, עברנו ועדה מחוזית בפרויקטים של פינוי-בינוי, או במקרים מסוימים גם בתמ"א 38 שנדרשים שם הענקת זכויות בנייה. עברנו את הנושא של הדיירים ואת הנושא הקנייני, ואנחנו צריכים להגיע למעשה לנושא המימוני, כן? והעובדה היא שהמון פרויקטים נתקעים בגלל נושא המימון, הוא בעיה אקוטית. עכשיו, מדינת ישראל משום מה לא רוצה לטפל בזה בצורה מעמיקה ובצורה רצינית, ויש המון בעיות, גם ברמה הקניינית של המפקחת על הבתים המשותפים, גם ברמה המימונית של הבנקים עצמם והרגולציה הבנקאית, ויש בסך הכל מספר מועט מאוד של פרויקטים שמקבלים ליוויים, אנחנו תכף נשמע, ויש הרבה מאוד סוגיות שאנחנו צריכים ללבן פה במסגרת הפאנל הזה. אני מזמין קודם כל את מיכל אלטשולר, איפה היא? מיכל ברון. מיכל, החברה שלה, אחת החברות היותר רציניות שעוסקות בתחום של ליווי בתחום המימון של ההתחדשות העירונית, והיא תיתן פה את ההיבטים שלה בשלב הראשון של הפאנל. המצגת. שלום רב לכולם, שמי מיכל ברון, אני מנהלת חברה שנקראת אלטשולר שחם פתרונות מימון, אני שותפה בה והמייסדת שלה, ואנחנו חלק מקבוצת אלטשולר שחם שמנהלת היום השקעות בהיקף של 63 מיליארד שקל, והחברה שלנו עוסקת בליווי של יזמים ובעלי חברות, גם מתחום הנדל"ן וגם מחוץ לתחום הנדל"ן, באיתור פתרונות מימון לצרכים שלהם. המצגת הזאת עוסקת באלטרנטיבות למימון ההון העצמי בפרויקטי התחדשות עירונית. אנחנו ניגע באלטרנטיבות דרך דוגמה ספציפית. למעשה בעולם הישן של המימון היה את היזם שהיה ניגש לבנק, היו את החבר'ה המממנים, היה ניגש לבנק, מבקש את המימון. אם אנחנו מסתכלים לפני כמה שנים ב-2006-2007, כמעט כל צורכי המימון של היזם הגיעו דרך הבנק והגיעו בצורה מלאה ומקיפה. מאז 2008 התפתחות פה פתרונות מימון חוץ בנקאיים בהיקף מאוד רחב. היום בתחום ההתחדשות העירונית יש למעלה מ-25 גופים שנותנים פתרונות מימון שונים ומגוונים. ולמעשה בעולם החדש של המימון נוצר מקצוע חדש שאנחנו חלק ממנו, שהוא למעשה ברוקר לאשראי. הברוקר לאשראי מאפיין את צורכי המימון של הלקוח ומאתר לו את הפתרון המימוני האופטימלי. מה הכוונה? מדובר בשילוב של פתרונות בנקאיים וחוץ בנקאיים, הפקה של המרב מהבטוחות הקיימות, וחיסכון בעלויות המימון ליזם. עם זמן שווה כסף, מימון מדויק שווה הרבה מאוד כסף. ומה הכוונה במימון מדויק? עיקר הבעיה היום זה ניהול התזרים. צורכי ההון של היזם, ובמיוחד בתחום ההתחדשות העירונית, גבוהים באופן ניכר מהמזומן שעומד לרשותו ברוב המקרים. הפרויקטים של התחדשות עירונית מכילים הרבה מאוד פרמטרים שדורשים זמן, מהחתמת הדיירים, מהרגולציה, מהתכנון, וכאשר מגיע הפרמטר של המימון, פתאום נתקלים הרבה מאוד יזמים בכמה פרויקטים שמבשילים בו זמנית, ואין להם מספיק תזרים שמשרת את הצרכים שלהם. אם ניקח לדוגמה יזם תמ"א 38 טיפוסי, יזם בינוני לא קטן מדי, יש לו 10 פרויקטים של תמ"א בתכנון, רובם חתומים, ההיתרים חלקם כבר בדרך. במרבית המקרים צפויה חפיפה בתקופת ההקמה בין מספר פרויקטים. נניח שלרשותו היום כ5 מיליון שקל נזילים. יכול להיות שלאותו יזם כמובן יש פרויקטים קודמים שהוא התחיל לטפל בהם וצפויים לשחרר לו הון עצמי נוסף, אבל הוא לא יכול להסתמך עליהם. כרגע יש בכיס 5 מיליון שקל והוא צריך לתכנן את השנה הקרובה בעזרתם. אם ניקח פרויקט ראשון, תמ"א 38-1 או א', משך הפרויקט 18 חודשים, אנחנו נמצאים 3 חודשים לפני היתר. מדובר בבניין עם 8 יחידות קיימות, כמובן משפצים אותו, מוסיפים ממ"דים, מעלית, 4 דירות נוספות, 2 פנטהאוזים נוספים. בואו ניקח דוגמה לפרויקט כזה.
הכנסות בפרויקט 22.2 מיליון שקל. 18 מיליון שקל עלות הפרויקט שכוללת עלויות בנייה, נלוות ועלויות המימון בגין המימון הבנקאי. הרווח שצפוי ליזם 4.2 מיליון שקל, 23% מההוצאות. היזם למעשה על פי דרישות הבנק צריך לשים בממוצע הון עצמי של 25%, בהנחה שהוא יזם טוב. הבנק מוכן לממן לו 75%, 13.5 מיליון שקל. זאת אומרת, התשואה שהיזם רואה על הפרויקט, 4.2 מיליון שקל רווח, מול 4.5 מיליון שקל הון עצמי, 93%. עד כאן מאוד פשוט, אבל יש לו 5 מיליון שקל, יש לו 3 פרויקטים נוספים שצפויים לצאת לדרך, ויש לו הוצאות תכנון על פרויקטים חדשים שנכנסים כל הזמן. מה האפשרויות שעומדות בפניו? היום קיימים למעלה מ-20 גופים מוסדיים ועשרות משקיעים פרטיים שמאפשרים ליזם לממן את ההון העצמי. שיעור המימון הכולל יכול להגיע ל-100%. במקרים יותר סבירים הוא יגיע בין 85 ל-90% מעלות הפרויקט. הון העצמי שידרש על ידי היזם, למעשה אחרי השלמת הון עצמי, בין 0 ל-12% מעלויות הפרויקט. השלמת הון עצמי כנגד ריבית קבועה, זה הפתרון הראשון. אם הליווי הבנקאי הוא בהיקף של 70-80% והבנק מאשר את השלמת ההון העצמי, ניתן לקבל מימון חוץ בנקאי על בין 50 ל-100% מההון העצמי בעסקה. הקבלה הזאת מותנית במספר תנאים. 1, שיעבוד שני של הנכס שמשועבד לבנק. 2, חתימה של ערבות אישית של היזם. הריבית השנתית נעה היום בין 12% ל-18%. הריבית הזאת ירדה מאוד. היא הייתה בעבר בין 18 ל-20% כשהתחיל התחום, ירדה לכיוון ה-14-15%, והיום אנחנו מוצאים יותר ויותר עסקאות בין 12 ל-14%. היזם אמרנו יידרש בהון עצמי בין 0 ל-12%. בואו ניכנס לדוגמה שלנו, 75% מימון בנקאי, 25% הון עצמי, שגם אותו אנחנו מחלקים, השלמת הון עצמי 75%, בריבית שנתית נניח 14%, ו-25% הון עצמי, כסך הכל כ6% מהפרויקט. הפרויקט צפוי להרוויח 23%. מי היזם שמוכן לשלם 14% ריבית? זו השאלה הראשונה שיזמים כשאני מדברת איתם שואלים אותי, איך יכול להיות שאני אשלם כזו ריבית ועוד אשאר עם רווח? אבל זה לא נכון בעצם לשים את שני המספרים האלה באותו המשפט. למה? בואו נעשה את החישוב. אם אנחנו חוזרים רגע לדוגמה שלנו, במקום להשקיע את כל ההון העצמי של 4.5 מיליון שקל, היזם למעשה משקיע 1.1, והמשלים הון עצמי, המימון החוץ בנקאי, נותן לו 3.4 מיליון שקל. התשואה על ההון העצמי שצפויה ליזם משתנה. הרווח אחרי המימון הבנקאי אמרנו 4.2, הוא ישלם עוד ריבית חוץ בנקאית של 0.7, סך הכל הרווח שלו אחרי מימון חוץ בנקאי 3.5 מיליון שקל. אם נבדוק את זה מול ההון העצמי שהושקע בפועל של 1.1 מיליון שקל, התשואה ליזם מגיעה לכמעט 320%. ואז בא היזם ואומר לי, אוקיי, על הכיפק, השווית לי 93% מ-318, אבל דה פקטו אני מרוויח פחות. פה אני מרוויח 3.5 מיליון שקל, שם הרווחתי 4.2. העניין הוא שאת 4.2 הרווחת על בניין אחד, שבנית אותו לאורך תקופה מסוימת, כי השתמשת בכל ההון העצמי. באותו הון עצמי אתה יכול כרגע לבנות 4 בניינים. זאת אומרת, נכון שבכל אחד תרוויח 3.5 מיליון שקל, אבל באותה תקופה במקביל אתה יכול להרוויח 14 מיליון שקל. והכל שוב על ההישענות על אותו הון עצמי של 4.5 מיליון שקל. מה האלטרנטיבות שיש לנו? אם דיברנו קודם על ריבית קבועה, מימון חוץ בנקאי על בסיס של ריבית קבועה, העלות כן 14%, אבל היא סך הכל נמוכה. הרווח גבוה מבחינת היזם, והסיכון גבוה. למה הסיכון גבוה? כי היזם לא רק שהוא ערב לבנק וחתם ערבות אישית על המימון הבנקאי, הוא גם חתם על קרן ההלוואה שהוא לקח מהמימון החוץ בנקאי, וגם על הריבית הוא התחייב. זאת אומרת שאם הפרויקט יפסיד, היזם יצטרך להביא גם את הקרן וגם את הריבית שהוא התחייב בהשלמת ההון העצמי מהבית. יש מימון חוץ בנקאי שבנוי על השתתפות ברווחים. זאת אומרת, העלות, אם אני משווה את זה לאלטרנטיבה של ריבית קבועה, העלות יקרה יותר אם הפרויקט יצליח, הרווח של היזם נמוך יותר אם הפרויקט מצליח ביחס לריבית קבועה, אבל גם הסיכון נמוך יותר. למה? כי פה הוא מתחייב על הקרן של ההשלמת הון עצמי, והוא לא מתחייב על הריבית עצמה. האלטרנטיבה השלישית זה הכנסת משקיע שותף. העלות שוב יקרה יותר, כי פה הוא יבקש, המשקיע השותף יבקש אחוזים גבוהים יותר ממה שקרן תבקש על השתתפות ברווח.
הרווח נמוך יותר ליזם בהנחה שהפרויקט מצליח, אבל גם הסיכון נמוך ביותר כי הוא לא מבקש ממנו ערבות בנקאית על כלום. בואו נבדוק את אותו הדוגמה רגע, מה קורה במודל של השתתפות ברווח. במקרה שלנו, כנגד השלמת הון עצמי של 75%, נהוג שישלם היזם בין 30 ל-35% מרווחי הפרויקט. כבר הצלחנו לראות פרויקטים שמומנו בהשלמת הון עצמי קצת יותר נמוכה מ-30%, אבל זה נדיר. מה קורה במודל הזה? אין התחייבות לריבית, היזם מקטין סיכונים, אבל הרווחים שלו צנועים יותר מהאפשרות הקודמת. נחזור רגע לדוגמה וננתח אותה. אם בדוגמה שלנו אמרנו, הרווח צפוי קודם היה 4.2 מיליון שקל, המממן החיצוני שם 3.4 מיליון שקל מול 1.1 הון עצמי, הבנק שם 13.5, אנחנו צריכים לחלק את הרווח, 35% חלק המממן ברווח זה 1.5 מיליון שקל, ו-2.7 מיליון שקל זה החלק של היזם ברווח, במקום ה-4.2 המקורי. זאת אומרת 2.7 חלקי 1.1, 250%. אלטרנטיבה פחות רווחית ממימון על בסיס ריבית קבועה, עדיין יותר רווחית מאשר להשתמש בכל ההון העצמי שלך. שוב, מול בניין אחד רווח של 4.2, באפשרות הראשונה אמרנו, אפשר לנצל את ההון העצמי ל4 בניינים במקביל, 14 מיליון שקל, ובאפשרות השנייה אנחנו נרוויח 11 מיליון שקל על אותם 4 בניינים. ושוב, על בסיס אותו הון עצמי. אם נסכם רגע, העסקאות של התחדשות עירונית הן מאוד מאוד מורכבות. גם המימון שלהן לא פשוט. הדוגמאות במציאות יותר מורכבות ממה שהצגנו פה. הרבה מאוד פעמים אנחנו נתקלים במקרים שבנק מתנה פריסל כדי לממן, ואז צריך לבחור האם אתה הולך עם הפריסל או בלי פריסל, האם עדיף לך לבחור פריסל של 30% ולמכור במסגרת הפריסל, למכור את הדירות במחיר נמוך יותר, או לחילופין לקחת שיעור הון עצמי גבוה יותר ולמכור את הדירות בהמשך הפרויקט. הדיוק באיתור של הפתרון אופטימלי, הדיוק באיתור פתרון אופטימלי הוא קריטי למקסום הרווחים של היזם. יש מגוון רחב מאוד של פתרונות מימון, אנחנו הצגנו את המקרי קצה, יש הרבה מאוד פתרונות שמשלבים גם ריבית קבועה וגם השתתפות ברווח. הפתרונות כוללים שילובים של גופים בנקאיים וחוץ בנקאיים, יש מנגנוני ריבית, יש מנגנונים של קדימות ברווח, יש היום גופים שיודעים לתת את הפתרון הכולל, גם את הליווי הבנקאי so called וגם את השלמת ההון העצמי אצל אותו גורם מימוני. למעשה ניצול מיטבי של הבטוחות משפיע בצורה ניכרת על רווחיות החברה ועל קצב הצמיחה שלה. זהו, תודה. מיכל, תודה רבה על ההרצאה המאלפת. את תישארי פה איתנו, מיכל, בפאנל. יעלו והצטרפו אלינו גילי דקל, אחד מהאנשים הבכירים בתחום הנדל"ן בישראל, המנכ"ל לשעבר של חברות ואיש שעושה גם בשוק ההון וגם בתחום המימון. גברת איילת רוסק, היא מנהלת סקטור הנדל"ן בבנק ירושלים, אחד הבנקים כמעט היחידים למעשה במדינת ישראל, שכמעט מלווה פרויקטים והרבה מאוד פרויקטים, גם במסגרת התמ"א בעיקר, אבל איילת תרחיב את העניין בעירייה הזאת. אוהד ליברובסקי, כן, אני לא רואה את אוהד, מה שלומך? חברת ליברובסקי עוסקת הרבה מאוד בתחום של דוחות כלכליים ודוחות השוואתיים, גם בנושאים של מימון שנדרשים. שי אליאב, עורך דין שי אליאב, שי, אתה כאן. שי הוא אחד עורכי הדין הבכירים אצל זיו כספי, אחד מהמשרדים המובילים בישראל בתחום, וירון פיטרו. ירון זה אחד האנשים באמת הבכירים בתחום שוק ההון, שגם מלווה קרן בתחום של ליווי פרויקטים של התחדשות עירונית בתחום, ואנחנו ככה נתחיל. איילת, בוא נתחיל איתך. כן. שלום. כן. אני חייבת הערה בקשר למצגת שלך, מיכל, כי דיברת שם על המחירה המוקדמת שבנקים דורשים. בנק שמבין התחדשות עירונית לא דורש מחירה מוקדמת. אי אפשר לצפות מרוכשים פוטנציאליים לבוא ולראות בניין מת ליפול ולהגיד לרוכשים תדמיינו שפעם הבניין המת ליפול הזה יהיה יפה עם חיפויים והכל. אנחנו לא דורשים מחירה מוקדמת בתמ"א בכלל, בתור מדיניות. נכון, אבל אתם לא הבנק המייצג, אתם בנק מוביל בתחום של התחדשות עירונית, ורוב הבנקים לא באמת מבינים התחדשות עירונית, מעט מאוד בנקים מובילים, אנחנו מכירות את זה טוב.
אבל בהתחדשות עירונית אין רק תמ"א של שיפוץ וזה, ההתחדשות כוללת גם פרויקטים של פינוי-בינוי, ושם כן פעמים רבות דורשים הבנקים, ולא נעים להגיד, גם במקרים שקשה לעשות פריסל, הם דורשים. דורשים מחירה מוקדמת של 20%, וזו מחירה הגיונית, יזם שפוי, לא נכנס לבנייה של מסות יחידות דיור, בלי לעשות מחירה מוקדמת. נכון. אילן, אני איתך. איילת, תני לנו ככה סקירה לגבי פרויקטים שאתם מובילים בתחום של ההתחדשות, בעיקר בתמ"א, ולמה דווקא אתם? זאת אומרת, זה חלק מהעניין שאני לא מצליח להבין, כי אני פניתי ככה, בדקתי גם בנקים אחרים, ומשום מה הם לא נכנסו לתחום כמו שאתם נכנסתם, ואני רוצה לדעת למה. וגם אני רוצה לדעת פשוט פחות או יותר היקפים, תנו לנו גם היקפים, כמה פחות או יותר פרויקטים אתם נותנים ליוויים בנקאיים. אוקיי, בנק ירושלים בסקטור נדל"ן מלווה היום תיק של 220 פרויקטים, למעלה מ10,000 יחידות דיור. במונחי יחידות דיור, אנחנו 12% משוק הנדל"ן של מדינת ישראל, למרות שאנחנו בנק מאוד קטן במערכת. אנחנו עושים את זה בזכות שיתוף פעולה שאנחנו מפעילים עם חברות ביטוח. כל האובליגו הגדול של בטוחות חוק המכר בעצם יושב בספרים של חברות הביטוח, וזה נותן לי אפשרות לנהל תיק של 5.5 מיליארד שקלים, שמתוכו 1.1 של הבנק, וכל היתר של חברות הביטוח, שהבנק מביא את היכולות להביא עסקה, את היכולות לנהל עסקה, ובעצם הבנק הוא אופרטור עבור חברות הביטוח. מבין 220 פרויקטים שאנחנו מלווים, סדר גודל של 50 פרויקטים הם פרויקטים של התחדשות עירונית. המספרים שיש בשוק היום זה שיש 100 עסקאות של תמ"א בגדול שרצות, אז זה אומר שאנחנו באזור 40-50% מהשוק, זה המון לבנק כמו בנק ירושלים, והסיבה היא שבנק, למרות שיש לנו היקפים יפים, אנחנו עדיין מתנהלים כמו בנק קטן ורעב, ובנק קטן ורעב מחפש נישות, ובמדינת ישראל שהמוצר של קרקעות הוא כל כך חסר, אנחנו חושבים שהפתרון של ההתחדשות העירונית הוא פתרון מצוין. זיהינו את הפוטנציאל הזה לפני 7 שנים, ומאז סיימנו לא מעט פרויקטים, יש לנו לא מעט לקוחות שאנחנו היום איתם בעסקה השביעית, השישית ואפילו יותר מזה. זה רק בתמ"א 38-1 או גם בתמ"א 38-2? בכל העסקאות, תמ"א 38-1. כמה כאלה וגם כמה כאלה? יש לנו יש לנו את 1 ו-2 על תיקונה, ויש לנו גם פרויקטים של פינוי-בינוי בהיקפים מאוד גדולים. אני חושבת הנתח הכי משמעותי זה דווקא של העסקאות של התמ"א 38-2. מה ההון עצמי בדרך כלל שנדרש, שאתם דורשים בדרך כלל בפרויקטים כאלה מיזמים? תלוי מהיזם, תלוי משיעורי הרווח, אבל מספרי אצבע. כן, מספרי אצבע. באזור ה-25%. נגיד יזם מגיע אליכם היום, רוצה ככה לפתוח אצלכם תיק, מה הוא צריך לעשות? הנה, יש פה לא מעט יזמים. מה הם צריכים לעשות? בצורך בפועל. לבוא עם תוכנית עסקית. בדרך כלל אנחנו גם רוצים לראות את התוכנית העסקית קודם, אנחנו מאוד אוהבים להגיע לפגישה מוכנים אחרי שניתחנו את העסקה, לבוא עם תוכנית עסקית, לראות את הפרופיל העסקי שלו, את היכולות הפיננסיות שלו, לקבל מימון. מימון זה מימון, לא משנה אם זה עסקת מנהל פשוטה ואם זה עסקת תמ"א. אנחנו נעשה בחינה של העסקה, נראה שהיא עומדת בקריטריונים של רווחיות, עסקאות תמ"א 38-1 על תיקוני, אני רוצה לראות לפחות 20% רווח מעלויות, עסקאות תמ"א 38-2 בפינוי בינוי זה עסקה שנסתפק גם ב15% רווח. אנחנו נבדוק את האיכות של הלקוח, את היכולת שלו להרים את העסקה, ומכאן נתקדם, ולפי זה גם נגזור את התנאים שאנחנו נציע לו. ירון, אתה הקמתם חברה עכשיו בתחום קרן בתחום התמ"א, ההתחדשות העירונית. תן לנו רקע לגבי הקרן שלך, ולמה צריך אותך בכלל? למה צריך אותך, הכוונה היא דווקא בתחום הרלוונטי הזה? התחום הזה של מימון תמ"א, כפי שהוצגה גם על ידי מיכל, הוא תחום כרגע מעניין, ולדעתי זה התחום החם שהולך להיות בשנים הקרובות בכל הנושא של הנדל"ן, או מימון נדל"ן בעיקר. הוא גם מאפשר למשקיעים שונים להיכנס לתחום הזה, כאשר גם אנחנו יודעים מטבע הפעילות עצמה, שגם היזמים עצמם אינם יזמים גדולים, ולמעשה גם חברות גדולות שהכנסו לתחום, בסופו של דבר לא כל כך השתלבו בו לאור זמן, ראינו כל מיני פרסומים בעבר, כך שהנושא הזה של מימון פרויקטים על ידי יזמים שיש להם מספר פרויקטים, הוא תחום שמושך משקיעים שונים שאינם בהכרח הגופים המוסדיים הגדולים, למרות שגם הם מתחילים לגלות עניין. קרן כזאת שנותנת תמיכה ליזמים, היא משלבת בתוכה גם מימון כיום, וראינו שזה תחום שהוא מתפתח גם, המימון של הטרום היתר בשילוב עם ההיתר, כאשר למעשה ככל שהתחום הזה מתפתח, אנחנו רואים יותר יזמים שלמעשה יש להם מספר פרויקטים בהיתר, אבל גם מספר רב יותר של פרויקטים בטרום היתר.
והתנועה שלהם במקביל עם הון מצומצם מצריכה פעילות נכונה של מימון לאורך זמן שמשלבת בתוכה גם מימון של טרום היתר וגם מימון של היתר, או נקרא לזה פרויקטים בהיתר בתנאים ומעלה. כך שלמעשה שילוב של שניהם מאפשר ליזמים להתפתח עוד, ודווקא היזמים הטובים והמקצועיים שלמעשה גם הרבה מאוד ועדי בתים מגיעים אליהם מצריכים הון נוסף, כי הם למעשה לא רוצים לעבוד בטור אלא במקביל, אחרת גם הוועדי בתים לא היו מוכנים לעבוד איתם, והדבר הזה מצריך מעין פירמידה שככל שיזם טוב יותר דרישות ההון שלו הולכות וגדלות, והצורך שלו במימון כפול גם לפרויקטים בהיתר וגם לפרויקטים בטרום היתר, שאנחנו עושים את שניהם במשולב, למעשה בסופו של יום מאפשר ליזמים האלו להגדיל את כמות הפרויקטים שלהם, להגיב יותר טוב לדיירים שדורשים התקדמות מהירה יותר בפרויקטים עצמם, וגם פתרונות מימון שמאפשרים למעשה התקדמות מהירה יותר במקביל במקום בטור. ירון, האם אתם עובדים אך ורק כהשלמה לבנקים, או אתם מחליפים את הבנקים? זאת אומרת, אני מנסה רגע להבין, יזם, וגם האם אתם נותנים אך ורק למעשה מי צריך אתכם? זה בסך הכל בדרך כלל רק יזמים קטנים, או יזמים כאלה שבתחילת דרכם, שקשה להם להשיג הון עצמי מהבית, והם צריכים את השלמת ההון העצמי, זה לא... אני חייב לומר שזה מין איזה דעה שנתפסת, שתמיד איזה שיפוציק עם טנדר עולה ומנסה לדפוק על הדלתות ושכנע את הדיירים. הדבר הזה כבר מזמן לא נכון, היום השוק הרבה יותר מקצועי. אני לפעמים בתור מישהו שהרבה שנים עבד בשוק ההון ומכיר היטב את כל נושא הבורסה, אני אומר לפעמים שיש גם בורסה, אפשר להקים בורסה גם לנושא של שוק ההון, אלה שמוכרים דירות רק חתימות, לאחר מכן שמוכרים רק פרויקטים, אלה שמוכרים פרויקטים בהיתר, בטרום היתר, ואני מניח שהיזמים מבינים למה אני מתכוון. אבל אם מסתכל היום על תחליף למימון בנקאי, אנחנו נתקלים בפרויקטים לא מעטים, שהם פרויקטים דווקא קטנים של 6-8 דירות, בעיקר תמ"א 1, אם זה בתל אביב או ערים מסביב, בפרויקטים יותר ותיקים, אבל זה בעיקר בולט בתל אביב, שבהם אומרים, אוקיי, למה אנחנו צריכים את הבנק? גם ככה, הבנק לפתיחת תיק, ואם אנחנו צריכים 2-3 מיליון, כי אנחנו יכולים למכור דירות בדרך, מדוע אנחנו צריכים את הבנק? ומעבר לנושא של הערבות, ואם יש לו יחידת רישום נפרדת, בהרבה מצבים אומר, אוקיי, אז אני אמכור דירה פה, אולי טיפה מחיר יותר נמוך, לא משמעותית, תלוי, בתל אביב בכלל לא מוכרים מחירים נמוכים יותר, אבל במצב כזה אני אתן הערת אזהרה, הרבה פעמים הכסף נמצא אצל נאמן, ולפי כמות הבנייה אני גם משחרר את הכסף הנאמן. כך שבמצבים מסוימים שיש פרויקטים קטנים, היזם חושב פעמיים אם בכלל כדאי לו ללכת לבנק. זה לא אומר שהבנק לא מהווה אלטרנטיבה, הוא תמיד מהווה אלטרנטיבה והשלמה, אבל ישנם פרויקטים מסוימים, בואו נסתכל מצבים כמו למשל שאין יחידת רישום נפרדת, או יחידת רישום נפרדת מתאחרת, מסיבות כאלו ואחרות, אז הבנק לא נכנס לתמונה, כי הוא לא מוכן לממן בלי יחידת רישום נפרדת, אבל הפתרונות החוץ בנקאיים כן מאפשרים גם בנושא הזה להיות סבלניים וגמישים, ולחכות ליחידת רישום נפרדת ובמקביל לממן את הפרויקטים. כך שיש פה עוד שני הדברים. תודה ירון. גילי, אתה בתור אחד שאתה מלווה את תחום הנדל"ן כבר הרבה שנים, מכיר טוב את תחום הנדל"ן, וגם אתה בתהליך של הקמה של קרן, כן? קודם כל בוא תן לנו, למה המדינה לא מסייעת בתחום המימון, כן? באופן כללי, ולמה הרגולציה היא כל כך קשה על הדבר הזה, כאשר המדינה מצד אחד רוצה לעודד פרויקטים כאלה, מצד שני מקשה בצד המימוני, זה אחד. ושניים, תן לנו רקע לגבי מה עשית עד עכשיו, לגבי הקרן, כי אתה בואו ננסה לא מעט זמן להקים את הקרן הזאת, אבל... לא יודע, אני כבר לא יודע אם אני אקים את הקרן הזאת, זה כבר כאב ראש, זה נראה לי כאב ראש יותר מדי רציני, אבל מה שנאמר פה גם על ידי ירון ומיכל לפני כן, הרי התחום הזה מאופיין על יזמים קטנים ובינוניים. זה לא מאופיין, או נתח השוק שמדובר על חברות הענק, הוא נתח שוק יחסית מצומצם. בואו, אני אומר לכם בגלויות, שאני הייתי מנכ"ל אפריקה מגורים, לא היה לי את הזמן להתעסק עם הפרויקטים האלה של התחדשות העירונית. זה כאב ראש בלתי רגיל, אתה צריך להשקיע, אתה מתנהל במקביל 60 פרויקטים שגם הם רצים על המסילה, אז להתעסק עם ברחוב הפרסה, עם הדייר ההוא שלא רוצה לחתום לך, זה בלתי אפשרי, ולכן זה לא מאפיין את החברות הגדולות. בזמנו אגב, רק כמאמר מוסגר, בזמנו שתמיר דגן, דוד נצב ואני ניהלנו את החברות האלה, רצינו להקים גוף משותף להתחוד ההתחדשות העירונית. והנושא הזה נפל בגלל הגודל, בגלל גודל הקשב הניהולי הבלתי רגיל שמצריך התחום הזה. ולכן מדובר ביזמים קטנים ובינוניים. אם מדובר ביזמים קטנים ובינוניים, מי שיושב כאן מבין היזמים, כמה עולה להביא פרויקט לבשלות של ערב אגרות והיטלים?
אז אני אומר לכם מניסיוני, זה סדר גודל, give and take, של 400,000 שקל, 500,000 שקל. ואם אנחנו רוצים לעשות 4 או 5 פרויקטים כאלה, אז אתה צריך לרתק כיזם קטן ובינוני 2 מיליון שקל, ושם ירון נכנס עם הרכב שלו פנימה, ואומר, בסדר, מי שהגיע כבר לבשלות הזאת, שהוא הגיע לערב אגרות והיטלים, שם כבר הפרויקט הזה הוא פרויקט שאפשר לממן אותו. לשם רצינו להיכנס. זה לא סוד, גייסנו עם אתי 125 מיליון שקל מכלל ביטוח כדי לקדם את זה. אני לא בטוח שנשלים את המשימה הזאת, כי התחרות, כי האנשים הפרטיים מזנבים בנו, והתחום הזה הוא תחום מורכב מאוד, והתחרות היא גדולה, והריביות, אותה תשואה מובטחת שראינו בתחילת הדרך, להזכירכם, שדובר על, מיכל דיברה על זה, של 12, 14 או 18, זה לא קיים היום, אין את המספרים האלה היום. ולכן יש סימן שאלה לגבי הכדאיות הכלכלית לגופים, לקרן כל כך גדולה שתלך ותטפל בדבר הזה, ופה הכלים שמתפתחים בשוק הם כלים נכונים ומתאימים יותר לדבר הזה. אבל אם באמת, ואני הכנתי מצגת ואני לא צריך להציג אותה כי מיכל הציג את המספרים במדויק, אבל אם באמת אנחנו מדברים על פרויקט של 20-25% רווח ודרישות הון עצמי כמו שאנחנו מכירים אותם היום, אז יזם קטן ובינוני מגיע למגבלת ההון העצמי שלו בשלב הזה. ופה צריך להיכנס אותו מימון, ואני לא נכנס כרגע לכל הוורסיות השונות של אופן המימון של הדבר הזה. זה תחום שהתפתח, אין לי ספק שהתחום הזה ילך ויעצים את עצמו גם לאור העובדה שמצוקת הדיור קיימת, אזורי ביקוש אין מענה של זמינות של קרקע ליחידות דיור, ולפי מה שהשמאים אומרים לנו כאן בכנסים כאלה ואחרים, יש 90,000 מבנים באזור הביקוש שמתאימים לדבר הזה. מה שכן אני רואה את כל התחום של הקרנות האלה, כי זה כמעט צומח כמו פטריות ביער ממש, זה ממש שוק פרוץ, כאילו שוק פרוץ של אנשים פרטיים שיש להם כסף מצד אחד, או סתם קרנות, או גורמים מוסדיים שמתאחדים להם ביחד עם כל מיני אנשי עסקים כאלה ואחרים, או אנשי הון כאלה ואחרים. השוק הוא פרוץ לחלוטין ואין רגולציה. מה אתה אומר על זה? בעניין הזה, תראה, דווקא החיסרון, אני אומר את זה מעמדת חיסרון, העובדה שחברנו, ואין זה סוד שחבר, כי זה כבר פורסם, עברנו דירקטוריונים, לכלל ביטוח הוא חיסרון, כי זה גוף רגולטורי, הוא כבד, הוא רצוף ועדות השקעה ודירקטוריונים, ופה גורם שיביא יזם פרטי שעושים את הכסף הזה, אז זה מצוין. אני הלכתי למכור חלום, אמרתי, אם נקים קרן של 250 מיליון שקל, שתשמש להשלמות הון עצמי, שדובר כאן המספרים של 25%, נוכל לעשות פרויקטים במיליארד שקל, זה החזון שראיתי לנגד עיניי. למול הרגולציה הממשלתית, הכאב הראש הזה, להזכירך את הסיפור של המפקחת על הביטוח עם נושא של מגבלות דמי הניהול, ואתה לא יכול לעשות על גבך את המסע הזה, ואז גורמים פרטיים נכנסים, שזה בסדר גמור, ואני לא רואה את הצורך ברגולציה מרחיבה בדבר הזה, זה בסדר גמור, בלבד שיהיה מימון לפרויקטים של התחדשות עירונית. רק שלגופים המוסדיים, עם הגופים המוסדיים הבנקים מוכנים לעבוד. אני בתור בנק לא מוכנה ללכת עם גוף שעומדים מאחוריו כל מיני אנשים פרטיים שמכרו להם איזה סיפור והם לא בדיוק מבינים לאיזה השקעה הם נכנסו. אני מוכנה לעבוד אם אני נותנת שעבוד בדרגה שנייה כמו שמיכל הציגה, אך ורק לקרנות שעומדים מאחורי מוסדים. לא מעניין אותי לעמוד מול איזה גוף שמשהו קרה להשקעה, משהו השתבש, וצריך להסביר לכל מיני אנשים פרטיים מה קרה עם הכסף שלהם, כי אף אחד לא הסביר להם בדיוק למה הם נכנסו. אני מנסה להבין רק את הרגולציה של הבנק שלכם, מה שאת אומרת כרגע, שאתם לא תהיו מוכנים לתת השלמות, הון. אנחנו לא נהיה מוכנים שיזם שאנחנו נותנים לו מימון, יקבל השלמת הון מגוף שגייס מאנשים פרטיים, אך ורק ממוסדיים. אוקיי, כן. אני חושבת, אני צריך להתייחס פה גם לדברים של גילי וגם לדברים של ירון, זה לא, רק לדייק פה, זה לא עולם של יזמים צ'וקומוקו. זאת אומרת, באמת זה נכון שיש פה הרבה מאוד יזמים קטנים ביחס לתחום הבנייה למגורים והאיזום, כי נדרש פה פחות הון עצמי בבניינים גבוהים וגדולים, אבל רוב היזמים פה זה יזמים שיש להם איזשהו ותק בבנייה, יש להם ניסיון מקצועי, בנקים לא מאשרים מימון וגם קרנות לא מאשרות, או רובן לא מאשרות מימון לאנשים שבאים בלי ניסיון בכלל ורק התעסקו בהחתמת דיירים לצורך העניין. אני חושבת שיש רווחיות מאוד יפה בתחום הזה, אם בוחרים את הפרויקטים הנכון ויודעים לתמחר אותם נכון. ואם אתה יזם קטן מדי, לא יעזור כלום. אתה לא יכול להתממן גם בהשלמת הון עצמי.
השוק הזה, עם כל הכבוד לעניין הזה, אנחנו חיים בעולם הזה, כן, השוק הזה מאופיין בהרבה מאוד יזמים קטנים, ויזמים קטנים, so called יזמים קטנים, אנחנו תכף מחר נדבר על מאכערים, כן, אבל יזמים קטנים זה אנשים שגם מחתימים דיירים, כן, ובתחילת דרכם, מחתימים דיירים, ובתחילת דרכם, מקדמים פרויקט, לוקחים עורך דין טוב, לוקחים אדריכל טוב, ומקדמים איזשהו פרויקט. ואז נתקעים במימון. בסדר, אז אני אומר עוד פעם, אז אין מימון, ליזמים שאין להם טרק רקורד מקצועי, אין מימון. אבל צריך לשים את זה בצורה ברורה, יש הרבה מאוד כאלה בשוק הזה, זה השוק, ולכן דווקא משם צומחות כל הקרנות. מה? אבל התחיל להיות טרנד שאתה מוכר את הפרויקטים שהחתמת, זאת אומרת, זה היה בהתחלה, בתחילת הדרך, וזה הולך ומתגבר, כי אנשים מבינים שהם לא יוכלו להוציא אותם לפועל, אז הם מוכרים אותם ליזמים יותר גדולים, כן עם ניסיון מקצועי, שיכולים להביא את אלמנט המימון. שי, אתה מהמשרד של זיו כספי, אתם אחד המשרדים הגדולים שעוסקים בתחום. תן לי קצת ככה, תן לי טיפים לגבי יזמים שרוצים לקחת איזשהו מימון, בעיקר נגיד בתמ"א 38-1, כן? שמתקלים שם לבעיות, מפה עוד הודעה חדשה לגבי איפה הם צריכים מחר בוקר להצמיד את זכויות הבנייה, והם, או יש כאלה מקרים שהם גם ממש מקימים את המחסן והולכים מבקשים בקשה להיתר, אך ורק כדי לבוא לילד כדי לבקש את המימון. בוא, תן לנו קצת ככה טיפים גם ליזמים כאלה. טוב, אז בהתחדשות עירונית, דיברנו פה שלצורך ליווי פרויקט צריך ליווי בנקאי. ופה התחדשות עירונית לא שונה בהרבה מהתחום הזה, ולעמוד בכל הפרמטרים שבעצם דורש בנק. כדי לעמוד בתנאים של הבנק, אנחנו צריכים לעמוד, הבנק בעצם, אם נפשט, בודק 3 דברים עיקריים. פעם אחת הוא בודק את החברה, בפעם שנייה הוא בודק את הפרויקט, בפעם שלישית הוא בודק את השיעבוד, ופה מתחברים הדברים. בשלושת הפרמטרים האלה, בפרויקטים האלה, בטח אם נדבר על פרויקטים של חיזוק, אנחנו נמצאים חלשים, כי החברה לא תמיד מוכרת, והפרויקט לא תמיד כלכלי, או שהוא קטן, או שהוא מורכב, והבטוחה, מה אנחנו עושים במצב הבטוחה, בטח בפרויקט של חיזוק, שבה הבעלים לא ייתנו לתת משכנתא על הדירות שלהם. ופה בעצם מה שעושים זה יוצרים את אותה יחידה רישומית נפרדת, שזה תא שטח, שבין אם הוא קיים או בין אם צריך ליצור אותו, משייכים אליו את כל הזכויות ברכוש המשותף, ורושמים אותו כך בתיקון צו בית משותף או רישום חדש. ההליך הזה הוא הליך מורכב, ולפני שנכנסים לפרויקט צריך להבין את המצב הקנייני בבניין, להבין מי הבעלויות, להבין אם יש קשיים, להבין אם אנחנו מזהים את כל האנשים שהם הבעלים של הנכסים, לראות אם יש ירושות, אם יש צוואות, עיקולים, בנקים, כל התהליך הזה אנחנו נצטרך ליישר במסגרת רישום צו הבית המשותף. עכשיו, הקושי הגדול זה הזמן. אפילו אם אנחנו במסלול הירוק והכל בסדר, הרבה פעמים קורה שאנחנו כבר עם היתר ביד ועדיין לא הצלחנו לרשום את הצו בית המשותף. בנקים, כפי שעלה פה שהוא גוף רגולטורי מורכב, נעדר גמישות, לא ייכנס לפרויקט במצב הזה, ופה נכנסים בעצם הגורמים החיצוניים, בין אם כהשלמת הון או בין אם כמימון מלא. אותם גורמים צריך גם להם לתת את השיעבוד, שזה כמו שאנחנו מבינים בשלב הזה אנחנו לא יכולים לתת להם את הערת הזרה או משכנתא, ובעצם נותנים להם בטוחה בדמות, משכנים להם את הזכויות של הקבלן בפרויקט, וכנגד זה הם מזרימים את ההון. הכסף הזה מטבע הדברים הוא יקר יותר, הוא כרוך בסיכון רב יותר לגורם המלווה, וכמו שהילד אמרה, וגם את זה צריך להיות ערים לזה כיזמים, כשאתה לוקח גורם חיצוני שמזרים כסף לפרויקט ואתה נותן לו בטוחה, אם הוא לא גורם רציני ומוכר, כנראה שלאחר מכן שתפנו לבנק, הבנק לא ייכנס לפרויקט, וגם לזה צריך לתת את הדעת. איילת, אני אנסה שוב לשאול אותך דווקא, האם קיבלתם אתם מהמפקח על הבנקים, יש שם הנחיות ברורות לגבי הנושא של ליווי בנקאי של פרויקטים כאלה של התחדשות עירונית? האם יש לכם הנחיות ברורות לגבי הדבר הזה, או שכל בנק כראות עיניו יפעל בעניין הזה? זה אני מנסה רגע להבין למה בנק הפועלים פועל באופן שונה מבנק לאומי, פועל באופן שונה מבנק מזרחי, פועל באופן שונה מבנק ירושלים, פועלים באופן שונה מבנק מסד. אני מנסה רגע להבין, זאת אומרת, יש רגולציה ברורה לגבי ליוויים בנקאיים של פרויקטים של נדל"ן, כן? גם לגבי קבוצות רכישה, כן? ומשום מה, דווקא לגבי זה, כל בנק כראות עיניו פועל, אני לא מצליח להבין. מימון נדל"ן זה מימון נדל"ן, זה מימון נדל"ן, לא משנה אם הקרקע היא קרקע מנהל או קרקע פרטית, או בונים על המרחיבים ומשפצים בניין קיים, אותם כללי רגולציה.
לכל בנק יש את מדיניות האשראי שלו, יש את התיאבון לסיכון שלו, יש את החלופות, הלוא בנק לא יכול לתת אשראי עד אין קץ, אלא צריך להחליט איפה הוא שם את הכסף ואיפה הוא עושה יותר טוב במונחי תשואה. ובגלל שמדובר באמת בפרויקטים כל כך מורכבים, שצריכים באמת את התפירה היותר עדינה לכל המקרים המורכבים האלה של דיירים סרבנים, של ירושות, של גירושין, דברים שמשפיעים על רישום הבטוחה שלך בתור בנק, אז מטבע הדברים לבנקים הקטנים יותר קל להיכנס לנישה הזאת. התחיל לממן בנק גדול נוסף, אבל זה תחום יותר מורכב, יותר רווחי להתעסק בעסקה של 60 או 100 יחידות דיור בתור בנק. אנחנו פשוט חושבים שזה לא נכון לעשות רק את זה, אנחנו עושים גם את זה וגם את זה וגם את זה. אני שואל שאלה עוד פעם, אני סליחה שאני שואל אותך דברים שאולי ברמת המקרו, אבל איפה המדינה, דווקא בסיטואציה הזאת, איפה המדינה בעניין הזה, דווקא בפרויקטים האלה, שהמדינה רוצה לעודד אותם, רוצה לחזק בבניינים, מצד שני מקשה, כמו שאת שמה לב, כל בנק למעשה פועל באופן עצמאי בעניין הזה, בגלל זה הנה, אני איתך לגמרי, תשאל איפה המדינה ששמה את היעד הזה של תמ"א בתור יעד לאומי, אבל לא דוחפת את כל ועדות התכנון לתת פוש ולקצר את תהליכי הבירוקרטיה. אני מסכים איתך לגבי העניין הזה. אוהד, תן לנו קצת רקע לגבי החברה שלך. אילן, רק אם אפשר, שאתה אומר איפה המדינה, אז הערה אחת בנושא הזה, אני חושב שתיקון קטן שאפשר לעשות לתקנות הרישום, יכול לפתור בעיה מאוד מאוד גדולה. היום כשאנחנו ניגשים לרשום צו בית משותף, רשם המקרקעין לא ירשום את הצו הבית המשותף כאשר אחד מבעלי הזכויות הוא נפטר, הוא ירצה לדעת איפה היורשים. עכשיו הפרויקטים האלה, המחנה המשותף שלהם זה פרויקטים בניינים ישנים, רישומים ישנים, ועם השנים לפעמים אנשים פשוט נעלמו, או שיש סכסוכי ירושה, או שלא יודע מה יש. אם רק היה תיקון אחד שיכול לשמר את המצב, שרשם המקרקעין יוכל לרשום את רישום הצו הבית המשותף, ולרשום את הבעלים כפי שהוא לאחר הרישום, כלומר אם הוא נפטר, לרשום אותו כבעלים כן נפטר, ולאחר מכן יסדירו את הנושא הזה, זה יפתור פקק בהרבה מאוד פרויקטים. תודה שי. אוהד, תן לנו קצת רקע לגבי הדוחות הכלכליים, כשאתה מגיע לבנקים, אתה צריך בסך הכל להצמיד גם את הדוחות אפס, שזה שמאים עושים מול הבנקים, אבל יש גם דוחות כלכליים ממש לגבי הנושא של העלויות האמיתיות של הפרויקטים האלה. מה לגבי כאשר אתה מגיע, בסופו של דבר אתה רוצה לבחון בתור יזם, האם באמת, מהו שיעור המימון שזקוק לו באמת בפרויקט. אחת הבעיות שאנחנו נתקלים בה הרבה, שאנחנו מייצגים יזמים מול הבנקים, זה אי התאמה בפועל בין עלויות הבנייה לבין הדוח אפס. אחת העבודות שאנחנו מבצעים זה בעצם תמחור ואומדן של עבודות הבנייה, שמתייחס ביחד עם השאיפות של היזם לרמת גימור, שזה מאוד מותנה ברמת גמר, במפרט הטכני שהוא נותן, שזה פחות יש התייחסות בדוח אפס, ואנחנו עובדים הרבה מול השמאים של הבנק שמתייחסים למימון ומבצעים את ההתאמות לנוגע האומדנים של הבנק, ויש הרבה מאוד מקרים שאנחנו מגיעים והמעט מאשר סכומים, אנחנו התקדמנו, הוצאנו מכרזים וראינו שמה שקיבלנו בעצם ומה שהיזם מגיע לא תואם את הסכומים שמאשר הבנק. ופה בעבודה מקדימה נכונה ובתיאום ציפיות של היזם והאדריכלים והמתכננים וכמובן הבנק, ובעבודה משותפת מגיעים לאיזשהו תיאום ציפיות וחוסכים הרבה מאוד זמן וגם כסף. תודה. מיכל, איפה המוסדיים נמצאים בכל המשחק הזה? זאת אומרת, המוסדיים הגדולים שיש להם הרבה מאוד כסף, שאנחנו בתור אנשים שמפקידים אצלם את הפנסיה שלנו, מיליארדים שוכבים שם, איפה הם נמצאים במשחק הגדול הזה? אז המוסדיים התחילו להיכנס, יש קרן אחת שאמורה להיסגר בימים אלו, שהמשקיעים הגבוהים מאחוריה הם המוסדיים, יש כמה גופים שהיסטורית, גופים מוסדיים גדולים הם המשקיעים שלהם, ועכשיו המשקיעים המוסדיים התחילו להיכנס גם למימון פרטני ליזמים, אבל המימון של המוסדיים שונה מהמימון שהצגתי פה, זה בדרך כלל לא מימון פר עסקה, אלא מימון שהוא סוג של קו אשראי, זאת אומרת, הם נותנים ליזמים, שוב, מדובר ביזמים בינוניים או בינוניים גדולים לפחות, מסגרת אשראי חוץ בנקאית שאמורה לשרת אותם לאורך תקופה מסוימת, משיכה של הכסף נניח לאורך תקופה של שנה,
לפרויקטים שיוגדרו מראש, או פרמטרים שיוגדרו כלפי הפרויקטים החדשים שייכנסו לאותה מסגרת. זאת אומרת, באיזה אזור גיאוגרפי, מה שיעור ההשלמת הון עצמי, מה הרווחיות המינימלית של הפרויקט, ואחר כך הפרויקט עובר תהליך של אישור מקוצר אצל אותו מוסדי. זה למעשה מדובר בהלוואה פרטית ליזם, שאמורה לשמש פול של פרויקטים אצלו. זה רק מוסדי אחד, אני חושב, אם אני לא טועה. יש כמה מוסדים שנכנסים לזה בתקופה האחרונה, זה משהו שהתחיל בחצי שנה האחרונה, מעט מאוד עסקאות נעשו בתחום, אבל זה הולך ותופס תאוצה, כי המוסדים, כמו המשקיעים הפרטיים, מחפשים אלטרנטיבות לכסף שלהם. היום התשואות כמעט בכל אפיק הן מאוד מאוד נמוכות, והתשואות פה יכולות להיות אטרקטיביות עבור המוסדים. מה התשואות כאשר אני בתור יזם רוצה לקחת הון עצמי? סדר, לא תשואות, הכוונה ריביות. מה הריביות? בערך ממוצעות, תני לי פחות יותר רחב. לגבי השלמת הון עצמי. אם אתה מדבר על השלמת הון עצמי לפרויקט ספציפי, מקרן, שהיא קרן שמבוססת על כסף מוסדי, בדרך כלל התשואות ינוע, הריבית, בריבית קבועה תנוע בין 12 ל-14% היום. אם אתה מדבר על גופים שמבוססים משקיעים פרטיים מאחוריהם, הריביות יכולות להיות נמוכות יותר, אפילו בטווח של בין 10 ל-12%. ואם אתה מדבר על מימון מוסדי של סל של פרויקטים, תלוי מי היזם, תלוי מה סל הפרויקטים, תלוי מה החוסן הפיננסי, זה יכול לנוע גם מתחת ל-10% בריבית חד ספרתית. אוקיי. טוב, חברים, קודם כל תודה רבה.